הזו היא למען צדק חברתי אמיתי. במדינת ישראל, ולכן דרוש להגדיל את התקציב. לא צריך להיות דוקטור לכלכלה כדי לראות שהעוני והפערים הם הרעה החולה של מדינת ישראל. במחאה הזאת אנחנו למדנו שהפערים הם לא טעות, הם מדיניות. הם מדיניות מכוונת. אנחנו מבינים היום שהעוני והפערים הם לא רק לא מוסריים, אלא שהם גם מסוכנים מבחינה כלכלית. מי שאין לו כסף פשוט לא קונה דברים, וכשאנשים לא קונים אז אין צמיחה. היום אנחנו אומרים בקול גדול שהמשמעות של צדק חברתי היא צמצום הפערים הכלכליים חברתיים. ואיך עושים זאת, אתם שואלים? על ידי הגדלת תקציב המדינה. אזרחי המדינה לא רוצים יותר להיאבק אחד בשני. אנו לא נאבקים בין המורות לבין הרפתנים. אנו לא נלחמים בין המילואימניקים לבין נהגי המוניות. ואנו לא נאבקים בין הקשישים לבין התלמידים. כי אנחנו לא נלחמים על פירורים מהעוגה. אנחנו דורשים להגדיל את העוגה. אנחנו רואים שכלכלת ישראל חזקה, אבל האזרחים עניים. יש דרך לממן את כל דרישותינו, והמדיניות שלנו דורשים גם תגביר את הצמיחה והשגשוג של כולנו. צדק חברתי אמיתי הוא ההבנה שהמדינה חייבת להשקיע באזרחיה, ולא רק לאיים עלינו עם החוב והגירעון. ביחד עם עשרות ארגונים, מעלים ומאות אלפי אזרחים, אנחנו ניסחנו מסמך דרישות משותף. דרישות שכלכלנים מכל העולם הביעו תמיכה בהן. אנחנו דורשים להפסיק את תהליכי ההפרטה. חווינו על בשרנו בבתי הספר, בבתים של ההורים שלנו, שההפרטה לא עובדת. היא רק ממשיכה להשאיר את העשירים ולהחליש את העניים. אנחנו דורשים שהגדלת התקציב תגיע ממיסוי על רווחי ההון. דרך הורדת המע"מ והמיסים העקיפים. אנחנו דורשים צדק חברתי אמיתי וממשי. אנחנו קוראים לבני הנוער, הצטרפו למחאה והגיעו מחר בבוקר ללמוד במאהלים ברחבי הארץ. אנחנו לא סרדינים. שהגיע לכאן היום הוא הגיבור האמיתי של המחאה הזו, הוא המוביל שלה. מאוחדים, איתנים בעמדותינו ובדרישותינו, ניאבק על צמצום הפערים, על הגדלת התקציב ועל צדק חברתי אמיתי. תודה רבה. דוקטור שירי טננבאום, אונקולוגית וממובילי מחאת המתמחים.